זה נראה לי 30 מטר גובה. זה 60 מטר. אוו! מה זה יעזור? אני חופר עוגן שלג. אוקיי, ומה אם ניפול? יש לי מטה 6 מטר שלג רך. זה יהיה כמו ליפול על כרית נוצות. אני מקווה מאוד. אוקיי, אנה, אני אכריז. אוקיי. למקומות? תגידי מתי, אני מוכנה. היקון? נולדתי מוכנה. תרגי עכשיו. מה זה? וואו! וואו! מה זה קרה? אני חייב לנוח עכשיו. ככה זה טוב. היי, אנה! סוואן! איפה אתם? ברחנו לו למרשמלו הזה לגמרי. היי, בדיוק דיברנו עליך. רק דברים טובים, רק דברים טובים. זה לא כל כך מזיז לך. תחזיקו מעמד!